שלום לכולם ותודה שחזרתם. בסרטון היום אני רוצה לעסוק בביקורת שעלתה על הקבלה בתקופה האחרונה, שבה היא טוענת שהקבלה היא אנטי מדעית בהגדרתה, ולכן עצם העיסוק בקבלה, או אפילו לא עיסוק יומיומי בקבלה, אלא עצם העובדה שהקבלה מקבלת את המעמד הדתי שלה, המעמד הגבוה שלה, זה יוצר בחברה משבר מדעי, או יותר נכון זה יוצר אי התפתחות מדעית ואי התפתחות טכנולוגית, מה שמגיע בעקבות אי התפתחות מדעית, ולכן אם אנחנו רוצים לקדם את מדינת ישראל ועם ישראל, אנחנו צריכים לעזוב את הקבלה. ואני ארחיב שנייה במה שאומר אותו מבקר. אז לפני כמה חודשים יוצא ספר של יהודי מעניין, אני לא אזכיר את שמו למרות שכנראה חלקכם כמובן מבינים על מי אני מדבר, יהודי מעניין שהוא כותב ספר על האסונות שיש בקבלה לדעתו, ומלבד האסון העיקרי שהקבלה לדעתו יצרה משבר או יצרה תפיסות אנטי תיאולוגיות לא יהודיות בתוך היהדות, פגיעה באחדות האל, רבדים של הגשמה ודברים כאלו, מלבד זה יש גם נזק חברתי גדול לקבלה לדבריו, שהוא אומר הקבלה היא מעודדת אי חשיבה מדעית, זאת אומרת כשיש ליהודי שהולך לפי תפיסות קבליות, כשיש לו בעיה, הוא תולה אותה בשדים ורוחות, הוא תולה אותה בכל מיני דברים מיסטיים ולא בדברים חברתיים, ולכן הוא לא בודק והולך, מה שקרה, הוא לא יוצר את החקירה המדעית, ובמקביל הקבלה מעודדת תפיסות שהן נגד גויים, ולכן כשגוי אמר משהו אנחנו לא מתחשבים בדעה שלו, והוא מביא את זה לראיה, הוא מביא איזה ציטוט של מקובל כנגד יווני כלשהו או כנגד איזה פילוסוף, והנה אתה רואה שהם מגנים אותם, הם אומרים הוא יש לו נשמה שהוא לא יהודי, יש לו נשמה פגומה ולכן הוא גם לא מגיע לחקר האמת ולכן לא מתחשבים בו, ומילא מה שזה יוצר מצב שהקבלה יוצרת שבר בין העולם הדתי לבין העולם המדעי, ואם אנחנו רוצים שבישראל 2026 תהיה התפתחות מדעית אנחנו צריכים לזרוק את הקבלה. זה פחות או יותר תוכן הדברים שלו, הוא כותב את זה בספר שלו, הוא התראיין על זה בכמה מקומות והוא מנסה לקדם את זה כתפיסה. והוא מוסיף, הסיבה שילדים חרדים לא לומדים ליבה זה בגלל שהתפיסות המדעיות הן מגיעות מהעולם הלא יהודי, הן מגיעות מעולם חילוני, מעולם חולין בהגדרתו, ולכן התפיסות של המקובלים הן כנגד, אומרות שהידע לא נמצא במקומות האלה, ולכן חרדי לא חושב שהוא צריך ללמוד את הלימודים האלו, כי הוא בטוח שמה שיש בתורה זה מה שנכון, מה שלא בתורה זה לא נכון, ואם לא הגעתי זה דרך התורה זה לא קיים, וכן על זה הדרך. אותו יהודי טוען בתוקף שכל הבעיות החברתיות שיש ייפתרו אם אנחנו רק נוציא את הקבלה מסדר היום. אז מה שאני רוצה לומר בסרטון הזה זה פחות או יותר הוא די מקשקש, ואני אסביר למה. זה שפילוסופים יהודים תמכו בלימודי מדעים והיו בעד התפתחות מדעית כל הזמן, על זה אין ויכוח, זה נתון. הפילוסופיה בהגדרתה היא חקירה, ולכן חקירה מדעית היא תהיה, הפילוסופיה שהיא חקירה פילוסופית היא תהיה אגף בתוך המדעים, ולכן פילוסוף יתמוך בחקירה מדעית. ותמיד זה קרה, בזה אי אפשר להתכחש שהפילוסופים היהודים תמכו במדעים יותר מאשר סתם אנשים, סתם תיאולוגים או אנשי דת אחרים. השאלה היא שצריך לשאול זה האם המקובלים היו נגד מדעים בהגדרת המקובלים, זאת אומרת האם מקובל הוא בהגדרה אנטי מדעי, והאם יכול להיות שהסיבה שמקובל מסוים היה נגד מדעים זה סיבות אחרות ולא בגלל שהוא מקובל. עכשיו זה די ברור שהיה מקובלים שהם היו אנשי מדע, ולמנות כרוכל זה לא כל כך יעזור, אבל אפשר פשוט לתת מיליון דוגמאות, איזושהי אמירה כל כך מצחיקה. אבל אם אני מתחיל מהרמב"ן שהיה רופא ועד אגרא שהיה מתמטיקאי, עובר דרך רבי יוחנן אלמנו ורבי אברהם הכהן יררה שהיו פילוסופים גדולים, ודרך הרמח"ל שהיה איש ספרות, והרב קוק כמובן שהיה מלא בחוכמות, ויש ככה עוד מאות דוגמאות בכל דור ודור, רבי יצחק אבן סאולה, בכל דור ודור שנשים עליו נקודה, אנחנו נראה שהיו אכן מקובלים, שהיו דווקא אנשי מדע ותמכו במדעים ולמדו מדעים ועסקו במדעים, זה ודאי שהיה. מה שאני רוצה לטעון זה מעבר לזה, מעבר למקובלים שהיו חשופים למדע, יש לנו מקובלים שהקבלה שלהם היא בהתפתחות עם המדעים. דהיינו, כשהפילוסופיה התפתחה, אותו מקובל פיתח את הקבלה שלו לפי רעיונות פילוסופיים.
הרפואה התפתחה, היו מקובלים שפיתחו רעיונות קבליים בהתחשב לרפואה שהתפתחה. ולא רק זה, אלא הם גם ניסו לפתח את הרפואה לפי רעיונות שהם מכירים, איזה שהם שני תחומי ידע שהם ניסו לקשר ביניהם. הראייה של עולם קבלי כנגד עולם מדעי היא פשוט דיכוטומיה לא נכונה. זה לא שתי נקודות שמתנגדות אחת עם השנייה. זה נכון שהיו מקובלים שכותבים כנגד לימוד פילוסופיה. פרופסור אברהם מלמד בכמה וכמה מאמרים שלו מוכיח שלא מדובר במקובלים נגד פילוסופים, אלא במקובלים שאומרים מתוך הפילוסופים תלך על הפילוסופיה האפלטונית ולא על הפילוסופיה האריסטוטלית. דהיינו, המקובלים זיהו רעיונות פילוסופיים אפלטוניים תואמים לתפיסת התורה, ולכן הם תמכו ברעיונות האלה והם מתנגדים לתפיסות האריסטוטליות. ורוב הפעמים שתמצא מישהו שכותב כנגד הפילוסופיה היוונית, אומר מלמד, פרופסור מלמד אומר, תבדוק ותראה שמדובר כנגד רעיונות אריסטוטליים, ועל זה היה הוויכוח. ובמילים אחרות, זה כמו שאנחנו נגיד שיש ויכוח בין הרופאים, והמקובלים נקטו צד. האם זה אומר שהמקובלים הם כנגד רופאים בהגדרה? לא, הם תופסים צד. עכשיו זה נכון שיש להם לפעמים שיקולים שהם לא שיקולים רפואיים, כי בתפיסה של הקבלה יש אחדות בין העולמות, בין העולם הזה לעולם הזה. אבל זה אומר בדיוק להפך, זה לא שיש שני מרחבי ידע שהוא קדוש והוא טמא, אלא שהכל זה מרחב ידע אחד. ולכן זאת הסיבה שהרבה מקובלים דווקא כן עסקו בלימוד מדעים, והזכרתי בסרטון אחר ואני אזכיר את זה שוב, אחד הספרים הבודדים שיש לנו בכתב יד של הגר"א, שאבי הקבלה הליטאית, ואפשר לדבר עליו כל כך הרבה, על היסודות שהוא מחדש בקבלה והתלמידים שלו והחידושים שלו, ואם אנחנו פורטים את זה אז אנחנו יכולים לראות שהישיבות הליטאיות היום הם איזושהי התפתחות של תלמידי הגר"א, רבי חיים וולוז'ין, הם התפתחות שלהם, ודווקא הגר"א היה מתמטיקאי גדול, ואחד הספרים הבודדים שכתובים בכתב ידו זה ספר שלו במתמטיקה וגיאומטריה שהוא כותב, ולכן זה ממש לא נכון לשים את התפיסה הקבלית כנגד תפיסה מדעית בצורה הזאת. ואם אני רוצה קצת להרחיב על זה, אז לפני לא מזמן יצא מחקר, ספר של אסף תמרי, שבו הוא כותב על קבלת הארי כשיח רפואי. זאת אומרת שהמערכו לא כתב את הקבלה שלו כאיזשהו עולם של דמיונות, אלא הוא הכיר את השיח הרפואי נכון לאז, זאת אומרת לא שיח רפואי של המאה ה-21, אבל גם לא שיח רפואי של המאה השנייה לספירה, שיח רפואי של המאה ה-16, הוא הכיר אותו טוב מאוד, וככה הוא התנהל. זאת אומרת גם כמטפל, יש איזה יותר מעדות אחת של המערכו שהוא עושה תרופות ודברים כאלו, גם כמטפל, וגם את התפיסה התיאולוגית שלו, את התפיסה שלו מול האל, הוא פיתח בהתחשבות עם התפיסה הרפואית שלו. אז זה דוגמה אחת, אבל אפשר להביא עוד הרבה דוגמאות. אם אני הולך לצורך העניין לרבי אברהם הכהן הררה, רבי אברהם הכהן הררה הוא כותב שני ספרים, בית אלוהים ושער השמיים, שבהם הוא מנסה להסביר את רעיונות הקבלה לפי רעיונות פילוסופיים. והוא כותב שהוא עושה את זה בהשפעת הרמ"ק, וזה מעניין כי הרמ"ק לכאורה כותב נגד פילוסופיה, אבל מי שמסתכל טוב רואה שהרמ"ק לא כותב נגד פילוסופיה, ככה תמרי כותב ועוד כמה חוקרים כותבים את זה, בן שלמה כותב את זה, הרמ"ק לא כותב נגד פילוסופיה. מה שהרמ"ק כותב זה שהפילוסופיה היא לא המדע העליון, אלא אנחנו מעריכים את התורה, את הדברים שנמסרו לנו ברמה העליונה, ולכן אנחנו לא נשים בקודקוד את הפילוסופיה. זה מה שהרמ"ק מתכוון לומר כשהוא תוקף את מי שהולך אחרי הפילוסופיה, לא התנגדות לפילוסופיה. ולכן בהרבה מקומות אנחנו נראה שהרמ"ק משתמש בפילוסופיה כדי לפתח את הקבלה שלו, ולא רק זה, אלא הוא גם מחדש רעיונות פילוסופיים כדי לפתח את הקבלה שלו. זאת אומרת הוא מחדש רעיון פילוסופי ועליו הוא בונה רעיון קבלי, וככה עושה לא בדיוק תלמיד שלו כי הוא לא לומד אצלו, אלא מישהו שטוען שהוא מושפע ממנו, זה רבי אברהם הכהן הררה, שהוא מכיר את קבלת הארי דרך רבי ישראל סרוג, אבל הוא לוקח את הרעיונות של הרמ"ק והוא מפתח אותם הרבה מעבר למה שכתוב ברמ"ק, הוא משלב גם דברים של קבלת הארי, או יותר נכון בעיקר קבלת הארי, והוא כותב את הכל בשפה פילוסופית, בצורה פילוסופית, באופן שממש אפשר להסתכל על זה ולראות את זה כספר פילוסופי לחלוטין, לא כספר קבלי כמו שאנחנו מכירים, ודאי לא כאנטי פילוסופי. אפשר לראות את זה אצל לא דוגמאות, אבל אם אנחנו הולכים קצת אחורה לראשית הקבלה או ראשית התגלות הקבלה, רבי עזרא ורבי עזריאל מגירונה שהם יוצרים, הם כותבים פילוסופיה,
וזאת גם התפיסה שלהם. ולאחרונה פרופסור בשם צחי וייס, יהודי מעניין, חוקר גדול, כותב ספר על ראשית הקבלה, עיונים מחודשים, או משהו בסגנון, אני מקווה שלא טעיתי בשם של הספר, שבו הוא אומר, אם אנחנו מסתכלים על הקבלה, הקבלה לא מתחילה כקבלה. ראשית הקבלה זה שיח פילוסופי לחלוטין. אחרי זה זה הופך להיות איזשהו גוף ידע שכבר מי שמדבר, מדבר בתוכו. אבל ההתחלה הייתה רק שיח פילוסופי. ואפשר להביא הרבה דוגמאות, אבל אם אנחנו לוקחים את שער השואל של רבי עזריאל מגרונה, או את האגרות של רבי עזרא מגרונה, שבהם הוא מסביר על בריאת העולם כמו תפיסה אפלטונית. והוא כותב את זה במפורש על המאמר שהשמיים מהיכן נבראו, ארץ מהיכן נבראה, זה משלג שתחת כיסא כבודו. אז הרמב"ם כותב על זה ואומר, זה תפיסה של עולם קדמון כדעת אפלטון. ורבי עזרא מגרונה אומר, ודאי, אנחנו חושבים שהעולם קדמון כמו אפלטון, זאת אומרת חומר קדום. ואפשר לראות עוד הרבה דוגמאות כאלו שהקבלה בתחילתה ודאי, וגם אחרי זה גם מאוחר יותר, היא שיח פילוסופי. ולכן לראות את הקבלה כאנטי פילוסופית זאת ראייה לא נכונה. לראות את הקבלה כאנטי מדעית זה פשוט עובדות לא נכונות. עכשיו אם אני לוקח את זה לנקודה אחרת שהוא הוסיף, אותו מבקר, שהוא אומר החרדים מסתכלים על הגוי כעל מישהו שהנשמה שלו פגומה ולכן הם לא לוקחים את הדברים שלו. אז קודם כל זה לא נכון. הסיבה שחרדים לא לומדים ליבה בכלל לא קשורה בזה, היא קשורה בהתערבות בתוך הישיבות, היא קשורה במושג, באוטונומיה שניסו לבנות, היא קשורה בסדרי עדיפות, היא קשורה בהרבה דברים, לא בנקודה שזה לא מגיע משלנו, זה לא קיים, זאת לא טענה קיימת. ואם אנחנו פורטים את זה קצת יותר, אז באמת היו מקובלים גדולים שכותבים שהפילוסופים הגיעו לרעיונות אמיתיים, וכמובן מי שכותב על זה בצורה הכי מלאה אולי זה הרב אליהו בן המוזג, אבל גם עוד הרבה לפניו יש לנו אמירות שהפילוסופים השיגו אמיתות של קבלה. איך הם השיגו את זה? באמצעות הפילוסופיה. כמובן המאמר בזוהר שאומר על מלכות יוון שהמילים שלהם קרובים לארכי מהימנותא, והכוונה היא מה זה מלכות יוון, שהמילים קרובים, הדברים שלהם קרובים לדרכי האמונה. אז כבר הרי קנאטי מסביר ואחריו עוד הרבה שהכוונה לפילוסופים היוונים. אז כמובן שהמקובלים שהם מסבירים את זה אומרים לא מדובר על אריסטו, מדובר על אפלטון. אבל זה ברור שיש איזשהו אין תפיסה שאומרת הוא גוי ולכן הוא אומר שטויות, זה לא קיים שם. עכשיו זה נכון שיש תפיסה בקבלה שאומרת שהנשמה של גוי היא פחותה מנשמה של יהודי. עכשיו לכל מי שמזדעזע ואומר הקבלה הביאה גזענות, לא, זאת תפיסה שנמצאת בחז"ל. נכון שבחז"ל יש זרם יותר, לא משמעותי, יש זרם לא קטן של אוניברסלי, אבל יש גם זרם אחר שהוא יותר מדבר על הבחנה בין הנשמה של יהודי לנשמה של גוי, ויש על זה, ואם אני רוצה לסיים בהמלצה, אז יש מאמר של הרב יצחק שילת בספר שלו בין הכוזרי לרמב"ם, מאמר יפה שבו הוא עושה השוואה בין תפיסת הנבואה של הרמב"ם שמדבר על גוי המתנבא לבין תפיסת הנבואה של הכוזרי שבעקבותיו כמובן הקבלה מאוד מושפעת, שמדבר על סגולת ישראל ולכן רק ישראל יכול להתנבא, שהוא מראה שכבר בגמרא אותה מחלוקת קיימת. כך שאם אני רוצה לסגור את הדברים, הטענה שאומרת שהקבלה היא זאת שמפתחת אנטי מדעים היא טענה לא נכונה. היא פשוט חוסר היכרות עם הספרות הקבלית וחוסר היכרות עם מחקר הקבלה. הקבלה היא לא אנטי מדעית, הקבלה היא אגף בתוך הפילוסופיה היהודית. ולכן ההתנגדות שיש היום לאגפים שונים בתוך המגזר הדתי ללימודי ליבה לא קשורים לקבלה, וחבל מאוד לעשות את הקישור הזה, כי יותר משהוא מראה על קשר, הוא מראה על כך שמי שאומר את זה לא כל כך מבין לא בקבלה ולא במחקר הקבלה.